מה קורה אנשים? כאן WPCN Gaming, ואנחנו הולכים בעצם לעשות סדרה חדשה שקוראים לה ILMC, I Love My Computer. הסדרה תעסוק בכל מיני טיפים לשדרג את המחשב שלכם, לא מבחינה של ביצועים, אלא יותר מבחינה של עכשיו אנחנו עושים סרטון על wallpapers, יהיה סרטון על CCleaner, יהיו הרבה סרטונים, ובעצם בכל פרק, בכל סרטון אני בעצם הולך להראות לכם טיפ חדש. אז בואו נתחיל. אז היום אנחנו מדברים על wallpapers. כמו שאתם רואים, יש לי אתר, לא לי, אתר אחר, שבו אני בעצם כל הזמן מתעדכן ומוריד מלא wallpapers. עכשיו יש לי ממש קצת, כי אלה הכי אהבתי. זה מפה, אוקיי? אז יש ככה, יש את זה שאני ממש אהבתי, זומבי הייט פאסט פוד, אוקיי? אלה בעצם כל מיני, אוקיי, זה אהוב עליי, זה הכי אהוב עליי. בעצם אלה כל מיני wallpapers שהם ממש יפים. אפשר גם להוריד מהאתר של אקסבוקס אם הנה זה האתר. אם תחפשו wallpaper Xbox ותכנסו לאתר של אקסבוקס, רגע, אז בעצם יש לכם כל מיני wallpapers. יש של Gear of War 4, יש של Forza Horizon 3 ויש של פיפה 17. אין יותר מדי עכשיו, אבל כל פעם שיוצא משחק חדש אתם מוצאים. נגיד עכשיו אני אכנס לדירט ראלי, ווייס ראלי, רגע, תתעיין, ובעצם פה אתה יכול לבחור מה אתה רוצה. אתה יכול לשמור את זה בטוויטר, פייסבוק, לטאבלט, למובייל, אקסבוקס 1, לכל מיני, וזה בעצם ה-wallpaper. אז יש לי wide, אני אשמור, הנה, בבקשה. עכשיו, זה יצא פחות טוב כי הוא לא בפלטפורמה שלי, אבל אם תיכנסו לאתר של wallpapers, רגע, נתקע לי, אז נגיד נבחר games, נבחר איזה משחק, Battlefield, אוקיי? אם אני עכשיו רוצה את זה, אז אני אבחר את הפלטפורמה שלי, את הפלטפורמה שלי עכשיו, חפש עוד, וזה, הנה, זה אני חושב שזה. אוקיי? הנה, אני 798 על 1024. אני רוצה דאונלוד. הנה. בבקשה. בעצם, אז מה שאתם רוצים יש באתר הזה. יש כאן המון, אבל המון wallpapers. יש כאן אלפים. באמת. אני אהוב עליי זה, אבל יש לציין שגם זה אני אוהב, מת עליו, יפה כזה. אז יאללה, זה הכל היום אנשים.